טוב, אז בואו נדבר קצת על קודק, חברים, חברים וחברות. מה שקרה עם קודק אתמול מטורף. תראו את העלייה, תראו את הזינוק הזה, 318 אחוזים בסיום המסחר אתמול, ומי שראה את המסחר אתמול בקודק, הוא ראה שאתמול היא הייתה אפילו ב-400 ו-500 אחוז בתוך יומי. מטורף, קרייזי. אז, אז מה הסיפור עם קודק? שימו לב, רק לפני. יומיים, ב-27 לחודש היא הייתה ב-2.2, 2.6 דולר בערך, והיום היא כבר על 33, ובטרום מסחר בעוד 22 דולר. Uh, סליחה, 22 אחוז, סך הכל 40 דולר, אז uh, תראו, חישוב כזה, תיקחו את ה-40 דולר, נחלק אותו במה שהיא הייתה, נגיד ב-3 דולר, 3 דולרים, אוקיי? קפיצה של 1,300 אחוז, אז ככה, אם אתם שמים 2,000 שקל. לפני יומיים על קודק, היום אתם עם, בואו נכפיל את זה ב-13, תקנו אותי אם אני טועה, אתם ב-26,000 ש"ח. וואו, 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 טירוף. אז מה הסיפור עם, עם הדבר הזה? מה הסיפור עם הקפיצה הזאת? למה קודק, אחרי שנסחרה פה הרבה זמן, תראו כמה זמן היא נסחרה על 2 דולרים, 3 דולרים. תראו כמה זמן, הוא אפילו יותר, בואו נראה. אוקיי, אז מהאזור הראשון לשישי, אוקיי, מהאזור הראשון, ש... אה, שנה אחת אחורה אפילו יותר, אה, שנה אחת וחודשיים אחורה, היא באזור של שני דולרים, של... אה, שלושה דולרים. אוקיי, והיום 40. אוקיי, מטורף. אלפי, אלפי אחוזים למי שנכנס כמובן, שמאוד מאוד קשה לדעת על זה. מי שיצליח לזהות את זה, אחלה. אז מה הסיפור עם קודק? בגדול היא מקבלת הלוואה לעסקה מאוד מאוד גדולה מממשלת ממשלת, ממשלת ארה״ב, אוקיי? כדי לייצר מוצרים שקשורים לווירוס הקורונה, אוקיי? דרג רילייטד קורונה ווירס פרולקס. אוקיי, אז... זה הסיפור, זה הסיפור של זה. כן, אז האם לקנות את המניה הזאת? Who fucking knows? אני לא יודע בטוח, אבל כמובן שההייפ פה מטורף וזה יותר החלטה של סוחרי יום, אני פחות מבין בזה. אבל ללא ספק יש פה איזה מומנטום מעניין. וווליום מאוד מאוד גבוה. שימו לב, הווליום הזה לא היה במשך הרבה זמן, פתאום יש לנו שני נרות פה, שתי נרות של ווליום מאוד מאוד גבוה, יחסית למה שהמניה הזאת נסחרה לפני זה. אוקיי, זה הסיפור של קודק. טוב, עד כאן על קודק, חברים. נתראה בסרטון הבא.